מכבד אותנו בנוכחותו מר אחיה קמרה, שהוא נציב שוויון זכויות לאנשים עם מוגבלות, וגם היה שותף, אם אני יודעת נכון, בניסוח החוק, נכון, החוק לשוויון אנשים עם מוגבלות. מר קמרה עסק רבות לאורך השנים בתחום שילוב וקידום של אנשים עם מוגבלות, הקים וניהל את עמותת בקול, ארגון של כבדי שמיעה, שימש כיושב ראש הוועד המנהל של ארגון בזכות וכסגן נשיא הארגון העולמי של כבדי השמיעה. מר קמרה, בבקשה. אני גם מאוד שמח להיות פה. אני חושב שמה שאמר הרב מוביל אותנו ישירות לחלק שלי. הדוגמה שהוא נתן על הנושא של הזוג הזה שהתלבט אם הם רוצים עוד ילד חירש או לא רוצים עוד ילד חירש, היא דוגמה נפלאה של איך אנחנו כחברה בעצם מבנים אצל הציבור הישראלי, אנחנו מדברים עכשיו על ישראל, על את התפיסה מי זכאי לחיות, מי לא זכאי לחיות, מי הוא בעל פוטנציאל, מי לא בעל פוטנציאל. אני חושב שרוב הציבור בישראל, אם יגידו לו בבדיקה שהילד הולך להיות חירש, יגיד בפירוש שהילד הזה נידון לחיים של סבל. ולעומת זאת, כמו שאמר הרב, חרשים חושבים שראיתי פעם סרט שנקרא ארץ החרשים, על מאפיה של חרשים ברוסיה, שהם כולם מדברים בשפת סימנים, וככה הם מסדרים את כל הרשויות ברוסיה, והם מאושרים מאוד, אף אחד לא תופס אותם, אף אחד לא יודע שפת סימנים, הם ממשיכים את הפעילות שלהם במאפיה, ולכן העולם שלהם מושלם, והם לא מבינים בכלל למה אנשים צריכים את השמיעה וכדומה. זו נקודה מאוד חשובה, ועל אחת כמה וכמה, ואני אראה לכם אחרי זה סרט, כאשר אנחנו מדברים על מוגבלויות עוד יותר חמורות. ואני רוצה בעצם להביא לפה את הפן החברתי. איך אנחנו כחברה בעצם תופסים את האנשים עם מוגבלות, האחריות שלנו כחברה לשילובם של האנשים עם מוגבלות, האחריות שלנו לתפיסה הזאת של אנשים עם מוגבלות, והרלוונטיות של המהפכה של הנגישות ושל השוויון שאנחנו מובילים בארץ, נציבות שוויון זכויות לאנשים עם מוגבלות, משרד המשפטים, ודרך פריזמה מסוימת מאוד מאוד צרה של המקרה של הולדה בעוולה, שאני תכף אסביר מהו. אבל אני רוצה להתחיל מציטוט של שי עגנון בספרו תמול שלשום. הוא מתאר פה בצורה מאוד יפה איך אנחנו כחברה עדיין במאה ה-21, למרות שזה היה לפני 100 שנה, תופסים את האנשים עם מוגבלות. וכך הוא מתאר את העלייה לרגל לירושלים של צליין שמגיע לפה, עולה רגל לירושלים, ומה הוא רואה כשהוא עולה במדרגות, או יורד במדרגות יותר נכון, לכותל המערבי, המדרגות האלה עדיין קיימות. על גב כל מעלה ממעלות האבן שבדרך לכותל המערבי, מוטלים קיטי קיטים של עניים, חיגרים וסומים, קטועי זרוע ובלויי רגל, תפוחי צוואר ונפוחי כפן, וצמוקי לב, ושאר בעלי מומים ולקויי איברים. קטעי בני אדם שיוצרם, כן, הקדוש ברוך הוא, הניחם באמצע מלאכתו, הוא לא ישלים את המלאכה שלו, ולא ישלים יצירתם, וכשהניחם הניח ידו עליהם וריבה עינוייהם. או שישלים יצירתם, הוא פגעה בהם מידת הדין. וכל מעלה, כן, מדרגה שנמוכה מחברתה, צרתה למעלה מחברתה. מה בעצם מתאר פה שי עגנון? אתה התפיסה הזאת שאנשים עם מוגבלות הם אומללים, נדכאים, מקבצי נדבות, חיים בסבל. בעצם אנשים שאנחנו לא היינו רוצים, בטח לא היינו רוצים לחיות כמוהם, ולא היינו רוצים שהילדים שלנו יהיו כמוהם, ואנחנו לא מאמינים בכלל בפוטנציאל של האנשים האלה. ולמרות השינוי הרב שחל, כן, אני לא מנסה להיות פופוליסט, למרות השינוי הרב שחל, ואני אתאר חלק מהשינויים, עדיין התפיסה הזאת של חסד ורחמים עומדת בבסיס של הרבה החלטות שאנחנו מקבלים במדינת ישראל, הן ציבוריות והן אישיות. ומה קרה בשנים האחרונות? מאוד חשוב לי שתבינו את המהפכה שאנחנו עוברים במדינת ישראל. א', נחקק חוק שוויון זכויות לאנשים עם מוגבלות, שזה חוק מהפכני שבא ואומר המדינה כמדינה והחברה כחברה ייקחו אחריות להסרת החסמים והמחסומים שמונעים מאנשים עם מוגבלות את השילוב. לא עוד האחריות של האדם עצמו, האם הוא הצליח או לא הצליח, האם הוא סופר גיבור או לא סופר גיבור, האם הוא הצליח לעמוד כנגד כל המגבלות, אלא האם אנחנו כחברה אפשרנו
את כל האמצעים בשביל שאותו אדם יוכל להתפתח וכל אחד בהתאם ליכולות שלו לממש אותם. אמנת האום בדבר זכויות אנשים עם מוגבלות התקבלה ב-2006, ישראל השררה אותה בשנת 2012, אמנה שקובעת את הערכים שעל פיהם כל מדינות העולם צריכים לפעול בבואם לדאוג לכך שאנשים עם מוגבלות ישתלבו בכל תחומי החיים בחברה. הערכים הם הערכים של זכות ולא חסד. כן, איזה זכויות אדם יש לאנשים עם מוגבלות, ולא איזה טובה אנחנו עושים להם, ולא איזה נדבה אנחנו נותנים להם, ולא איזה עזרה אנחנו נותנים להם. הנושא השני זה הנושא כמובן של שוויון ושל עצמאות וכבוד. איך אנחנו יוצרים מצב שאנשים עם מוגבלות יכולים לבחור ולהחליט, לבחור איפה הם יגורו, לבחור עם מי הם יגורו, לבחור במה הם יעבדו, לבחור אם להתחתן, לבחור אם לעשות ילדים, לבחור איזה ארוחת בוקר לאכול, לבחור מתי לאכול את ארוחת הבוקר שלהם, וכך הלאה וכך הלאה. אלה שאלות שמעסיקות אנשים עם מוגבלות יום יום, ואנחנו באמנה וגם בחוקים שהזכרתי, מנסים ליצור מצב שככל היותר המדיניות של מדינת ישראל תהיה, שאכן תהיה בחירה לאנשים עם מוגבלות. והזכרתי כבר את הנושא של מיצוי הפוטנציאל האישי. הפרק שמזכח את כל הנושא הזה זה פרק הנגישות בחוק השוויון. כי פרק הנגישות בא ואומר, אם אנחנו נסיר את המחסומים שמונעים מאדם לעלות במדרגות ונבנה רמפה או מעלית, הוא כבר לא יהיה אדם שמתנהל בכיסא גלגלים במובן התפקודי, הוא יוכל להיכנס פנימה. אם פה בחדר הזה הייתה מערכת הגברה לכבדי שמיעה, הייתי יכול לשמוע את השאלות של האנשים ששאלו שאלות, ולא רק את הדוברים, כי שמתי פה את המיקרופון שלי. איך אנחנו כחברה מתאימים... יש מערכת כזאת בחדר. אני שאלתי בכניסה בדלפק את הגברת, כי ידעתי שבאולם הגדול יש מערכת, היא אמרה לי אין באולם הקטן מערכת, ולכן... לא השתמשתי בה, אבל אם יש, אז מצוין. אבל הדוגמה היא עדיין דוגמה, כן? איך אנחנו עוצרים מצב שהנגישות היא נגישות מלאה ומאפשרת לנו, האנשים עם מוגבלות, להשתלב. והדוגמה של הולדה בעוולה. זה נושא מאוד מאוד מורכב, אני אנסה בתמציתיות, נמצא פה אחד מחברי הוועדה, להסביר לכם מה הנושא. הנושא הוא ילדים שנולדו, ואפשר היה בזמן שהם היו עוברים לגלות את המום שלהם או שגילו את המום שלהם ולא ידעו את ההורים, ובדיעבד ההורים באים ואומרים נעשה לנו נזק, נולד לנו ילד עם מוגבלות, אם היינו יודעים מראש שיהיה לנו ילד עם מוגבלות אנחנו היינו מפילים אותו, אנחנו לא היינו יוצרים את החיים האלה. וב-1986 בית המשפט העליון, בגץ, קבע שלהורים יש אפשרות לתבוע בנושא, והשופטים נחלקו בשאלה האם גם הילוד עצמו, אותו ילד, יכול גם הוא, כמובן בגיל גדול יותר, לתבוע את הרופא או הגנטיקאי שהתרשלו ולא זיהו, שיכלו לדעת שתהיה מוגבלות. היו הרבה דיונים בבית המשפט בנושא הזה, בבתי המשפט בנושא הזה, הרבה ערעורים, ובסופו של דבר הוחלט להעלות את זה להכרעה של שבעת שופטי בגץ. צריך לזכור שברוב מדינות העולם אין עילת תביעה של הילוד, תכף אני אסביר למה, ונוצר מצב שבדיון אצל היועץ המשפטי לממשלה לקבוע מה עמדת מדינת ישראל באותו בגץ, כל הגורמים המשפטיים הייתה להם עמדה מסוימת, ואנחנו כנציבות שוויון זכויות לאנשים עם מוגבלות, שבאנו, באים מנקודת המבט של האנשים עם מוגבלות, באנו ואמרנו לא, אנחנו חושבים שהנושא הוא הרבה הרבה יותר מורכב, ולכן החליטו שר המשפטים והיועץ המשפטי לממשלה להקים ועדה ציבורית בראשות השופט אליהו מצא, ולהמליץ למדינת ישראל בעצם מה לעשות בנושא הזה, איזה עמדה להציג בפני שופטי בגץ בבואם להכריע בנושא הזה. עכשיו, למה הנושא הוא כל כך מורכב? הנושא נורא מורכב בגלל שאם הרופא לא היה מתרשל, בהנחה שבאמת ההורים היו מפילים את הילד, הילד לא היה בא לעולם. ולכן כל העיקרון הנזיקי שבעצם
הרופא הוא זה שאשם בעניין שנולד הילד ושרוצים להחזיר את המצב לקדמותו, הוא מאוד מאוד בעייתי. הרופא לא יצר את המוגבלות, הוא בסך הכל לא ידע או כן ידע שלילד יש סיכוי שהוא יהיה עם מוגבלות, ובעצם הוא זה שיצר את המצב שיש לנו ילד, שזה כמובן באופן כללי, וזה בוויכוח, אבל באופן כללי ברכה. יש פה גם בעיה בנושא הכלכלי. אני לא אכנס לזה, דובר פה קודם על ידי יעל על הנושא הכלכלי, אבל יש פה כסף גדול מאוד, מאוד מאוד גדול, גם מצד עורכי הדין שמרוויחים הרבה כסף בתביעות האלה, וגם כמובן מצד הרופאים ובתי החולים שמפסידים הרבה כסף בסיפור הזה, וגם כמובן חברות הביטוח שמרוויחות הרבה כסף בנושא הזה. מדובר על כך שהמספר התביעות בעילה של הולדה בעוולה גדל בעשור האחרון פי 6.5, והערכה הייתה שעד 2015 עלות הכספית של פיצויים כתוצאה מתביעות של הולדה בעוולה יגיעו ל-650 מיליון עד יותר ממיליארד שקלים בשנה. בעיה נוספת, זה הבעיה החברתית. המסר שמועבר כאשר אנחנו עוסקים בנושא בבתי המשפט הוא שבעצם כאשר נולד לנו ילד עם מוגבלות, יש פה נזק. כן, נחזור רגע לילד החירש. בעצם אנחנו אומרים, ילד עם מוגבלות הוא נזק, הוא סבל, הוא רוע, במובן של סבל להורים, במובן של סבל לתקציבי, ובמובן שלא היינו רוצים שיהיה דבר כזה. יש פה מסר חברתי מאוד בעייתי, שאנחנו באים ואומרים, אנשים עם מוגבלות, לצורך העניין, הם נזק, הם עול, הם לא דבר רצוי. אני אומר את זה מאוד בעדינות. והבעיה הנוספת, האחרונה שאני רוצה להדגיש, זה הבעיה המוסרית. בעצם בתביעות האלה נוצר מצב שהרבה פעמים ההורים צריכים לבוא לבית המשפט ולהגיד, אנחנו היינו מעדיפים, יש להם ילד, הוא כבר בן 4, הוא כבר בן 15, הם מאושרים איתו, הם אוהבים אותו, הם גידלו אותו, והם צריכים לבוא ולהגיד, אנחנו היינו מפילים אותו אם אנחנו היינו יודעים שהוא יהיה עם מוגבלות שכזאת. אנחנו חושבים שזו אמירה מאוד קשה להורים. במקרים של הילדים, הם במקרים מסוימים, גם הם צריכים לבוא ולהגיד, אני בעצם הייתי מעדיף שלא להיוולד מאשר להיוולד. ואלה סוגיות קשות מאוד שהתלבטנו בהן. הוועדה שהוקמה הורכבה ממשפטנים, מרופאים, מאנשי אתיקה, ואנחנו התעקשנו שבוועדה יהיה גם נציג של אנשים מוגבלות, בנוסף אליי, הנציג הוא גם עורך דין מלשכת עורכי הדין, נמצא פה עורך הדין אוסף פוזנר שהוא מלשכת עורכי הדין, אבל הנציג השני היה עורך דין מרדכי וירשובסקי, שהוא זיכרונו לברכה, שהוא גם היה אדם עם מוגבלות, ואפשר להגיד שהרבה פעמים ידענו כבר, לא הרבה פעמים, אתם יודעים מה, ידענו בישיבה הראשונה בדיוק מה תהיה העמדה של כל אדם לפי המקצוע שממנו הוא בא. והיה מאוד מעניין לראות בהתחלה את הוויכוחים האינסופיים שנמשכו עד הסוף, אבל לראות איך בכל זאת אנחנו מצליחים ליצור איזשהו שינוי תפיסתי. בין העדים, הוועדה קראה לכך שכמה שיותר עדים יבואו לפני הוועדה, ואני צריך להדגיש פה משהו. לא סתם התעקשנו, אני חוזר רגע אחורה, לא סתם התעקשנו על זה שיהיה אדם עם מוגבלות, שיהיו אנשים עם מוגבלות בוועדה. כי אחד העקרונות של אמנת האום בדבר זכויות אנשים עם מוגבלות, הוא העניין של nothing about us without us, שום דבר עלינו בלעדינו, וזה בעצם הרעיון פה. איך אנחנו, אנשים עם מוגבלות, מהאוניברסיטה של החיים שלנו, כאנשים עם מוגבלות, באים ובכל החלטה בחיים שלנו, וזו החלטה דרמטית מאוד, בחיים של אנשים עם מוגבלות, הנושא הזה של הפלות כמובן, של הולדה בעוולה, באים ואומרים מה אנחנו חושבים על הנושא הזה, ולכן היה לנו חשוב שבוועדה יהיה מישהו כזה, זה בכלל לא היה ברור מעליו, היה דיון ארוך מאוד האם להכניס או לא, והנושא השני זה להזמין כמה שיותר אנשים עם מוגבלות, כמה שיותר ארגונים של אנשים עם מוגבלות, בשביל לבוא ולספר, כמובן לצד אנשי המקצוע, כן? זה ברור, אני מקווה, בשביל שגם הם יבואו ויספרו מנקודת המבט שלהם איך הם רואים את הנושא הזה. פה אתם רואים תמונה של דוקטור תום שייקספיר, הוא צייצא של שייקספיר המפורסם, הוא חוקר מאוד מפורסם באנגליה, אתם יכולים לראות שהוא נמוך קומה, והוא בא ואומר כמו אנשים שבאו לוועדה ואמרו, איך אתם יכולים לחשוב שהייתם
צריכים להפיל אותי. איך אתם יכולים לחשוב שאני לא זכאי לחיים? איך אתם יכולים לבוא ולחשוב, וזה רוב הציבור, אין ספק שרוב הציבור היה אומר כן, היה צריך להפיל אותו אם היינו חוזרים אחורה, כן? בלי לדעת מי הוא יהיה כמובן, כן? וזו נקודה מאוד מאוד חשובה. ועכשיו אני רוצה להראות לכם סרטון שנעשה, עד שיעזרו לי להרים, להעלות אותו, אני אספר על הרקע שלו. בפני הוועדה הופיע גם איקי בר חיים שנמצא פה, הוא המנהל של אלין בית נועם, שזה מרכז יום שמטפל בבוגרים עם מוגבלות שכלית, סיעודיים, בהחלט מוגבלות שהייתי אומר שרוב רובו של הציבור היה חושב שהחיים שלהם הם סבל, הם נזק, לא רצוי שיהיו בינינו, זה פוגע גם בהם, גם בהורים שלהם, גם בחברה הישראלית, ואיקי הופיע בפני הוועדה, והוא הזכיר לי עכשיו שיושב ראש הוועדה אמר לו, אתה אולי מכיר מחקרים שעוסקים בשאלה מה אנשים עם מוגבלות עצמם חושבים על השאלה הזאת, ואיקי אמר, אני לא מכיר, אבל כשהוא אמר, אני יכול לשאול את החבר'ה שלי. והסרטון הזה שהבאתי לכם, ותודה באמת לאיקי שנתן לנו אישור מיוחד להקרין אותו פה, הוא סרטון שהוקרן לפחות בצורה מסוימת לפני חברי הוועדה, אני חושב שהוא מאוד השפיע על חברי הוועדה, אני חושב שאתם תבינו תכף למה, ובואו נסתכל עליו, הוא כבר... אני חושב שתסכימו איתי שהסרט הזה מאוד מרגש, ואני חושב שהוא מרגש בגלל שהם עוסקים... מה? כן, תודה. אני חושב שהוא מאוד מרגש כי הם עוסקים בשאלות שכולנו עסוקים בהם, כן? מי איתנו לא אומר, אנחנו חייבים להמשיך הלאה. מי איתנו לא נמצא ברגעים של ייאוש ואומר עצמו, אוי ובוי, אולי זה לא היה שווה את כל זה. כל הדילמות שהם עסוקים בהם, גם אנחנו עסוקים בהם, וכנראה שרובנו לא היה נותן קרדיט לכך שגם הם עסוקים בשאלות האלה. וכמה הם מאושרים בסופו של דבר מהחיים שלהם, וכמה ההורים שלהם מאושרים מהחיים שלהם, בלי להתעלם מהשאלות המאוד קשות. אני לא מתעלם מהשאלות הקשות. אני צריך התנצלות אחת למוסד ון ליר, כי יש פה מערכת הגברה לכבדי שמיעה, זה ממש התנצלות, אבל זו הייתה דוגמה בשביל להסביר מה החסמים שעומדים בפנינו. והדבר השני אני רוצה להזכיר לפני שאני ממשיך, שאיקי בדברים שלו בפני הוועדה, וגם עוד אנשים הדגישו מאוד את הצורך לתת להורים, לפני שהם מקבלים החלטה, לפגוש הורים לילדים עם מוגבלות, אנשים עם מוגבלות שכבר גדולים ויכולים לספר פרספקטיבה על החיים שלהם, ארגונים למען אנשים עם מוגבלות שייתנו את התמונה הכוללת וישברו אולי את התחושה הזאת המאוד אוטומטית אצל רוב הציבור הישראלי, שילד עם מוגבלות משמעו סבל ונזק. עכשיו אנחנו בוועדה ניסינו לקבל החלטות של רוב כמה שיותר גדול, ואנחנו ניסינו לאזן בין הרבה היבטים. אני לא מתייחס עכשיו להיבטים המשפטיים והכלכליים, החיצוניים נקרא לזה, אלא לאזן בין שני היבטים שלי היו חשובים, למרדכי וירשובסקי ולעוד אנשים. אחד, זה הנושא של מניעת אמירה חברתית, שילד עם מוגבלות הוא נזק, ושטוב שלא נברא מאשר נברא, זה היה לנו מאוד חשוב הנושא הזה. והדבר השני, לא להתעלם מהמצב בישראל שהיום להורים שנולד להם ילד עם מוגבלות, במקרים רבים, אין מספיק אמצעים שנותנת להם המדינה בשביל לגדל את אותו ילד בצורה המיטבית, בצורה שאכן הוא יממש את הפוטנציאל שלו, בצורה שאכן הוא יכול לחיות כמה שיותר חיים של עושר ולהקל עליהם את תהליך הגידול שהוא בהחלט לא פשוט. ועם האיזון הזה אנחנו הגענו להמלצות הבאות, אני אומר זה מאוד בקצרה, אבל בגדול אנחנו המלצנו לבטל את האפשרות של הילוד לטבוע בשביל שהילוד לא יצטרך, הילד, כבר לא ילוד, יצטרך לבוא ולהגיד טוב מותי מחיי או טוב שהייתי מעדיף שלא להיוולד מאשר להיוולד. ההמלצה השנייה, היו על זה הרבה מאוד ויכוחים, אבל אנחנו המלצנו לאמץ הסדר סוציאלי שיכיר בכך שהמדינה צריכה לתמוך במשפחות שנולדו להם ילדים עם מוגבלות בצורה נרחבת, הרבה יותר ממש כיום היום, בשביל לאפשר גם למשפחות שאין להם אמצעים לגדל בצורה הטובה ביותר את הילד שלהם, לאפשר לו שיקום, לאפשר לו שילוב, לאפשר לו תעסוקה וכך הלאה.
וכיוון שבתוך עמנו אנחנו חיים וידענו שהסיכוי שהסדר סוציאלי כזה יחקק בישראל במהרה בימינו, אז אמרנו, ועד שיחקק אותו הסדר סוציאלי, אנחנו בכל זאת מאפשרים להורים בלבד, וזו פשרה גדולה מבחינתנו, לתבוע את הרופא, את הגנטיקאי, בגין ההתרשלות רפואית, שוב, בהקשר של הולדה בעוולה, ורק בשביל לסכם, המסקנות הוגשו לבג"ץ, בג"ץ קבע שאכן תבוטל עילת התביעה של הילוד, השאירו את עילת התביעה של ההורים, ובקשר להסדר הסוציאלי הוא עוד לא קודם, כלומר היו לנו כמה ישיבות ואתם נורא לא תופתעו לשמוע שההתנגדות של האוצר הייתה גדולה מאוד, ואני לא יכול להיות היום איש בשורה ולהגיד לכם אכן מדינת ישראל הגיעה כבר למקום שבו היא אומרת אנחנו ניצור מצב שכל האוכלוסיות, דרך אגב גם האוכלוסיות שלא טובות, תחשבו הרב דיבר על אוכלוסיות דתיות ועוד אוכלוסיות שבכלל לא מעלות על דעתן לעשות הפלות, הן לא יכולות לתבוע. בקיצור, ליצור מצב שכל האוכלוסיות האלה, רוב האנשים לא טובים, ליצור מצב של חלוקה יותר שוויונית שכל ההורים, כל הילדים כמובן יקבלו תקצוב מסוים, שירותים מסוימים שיאפשרו שילוב טוב יותר במדינת ישראל. ואני רוצה לסיים רק בהערה טרמינולוגית. בכתב המינוי של הוועדה דובר בילוד בעל מולד, זה מה שכתבנו בדוח הוועדה. ושלא יכול היה לבוא לעולם אלא במומו. וכך אף נעשה בפסיקה, שציטוטים מתוכה יובאו להלן כלשונם. לבקשת חלק מחברי הוועדה החלטנו להמיר בגדר דברינו בדוח זה את השימוש במושג יילוד בעל מום בילוד עם מוגבלות או יילוד בעל, בעל מוגבלות ואת השימוש במושג מום מולד במושג לקות מולדת. החלטנו לוותר על השימוש במושג מום בעקבות הגדרת המונח אדם מוגבלות בחוק השוויון, אדם עם לקות פיזית, נפשית או שכלית, לרבות קוגניטיבית. אני חושב שאתם הבנתם את העניין. יצוין כי לשוני בין המינוחים אין משמעות מהותית, אך נראה כשהמושגים המקובלים בזמננו אדם מוגבלות או אדם בעל מוגבלות מגלים יתר התחשבות בכבודם של בעלי מומים מאשר המושגים המקוריים שבהם נהוג היה בעבר לכנותם. ואני חושב שזה מסכם בעצם את השינוי שאנחנו מנסים להוביל במדינת ישראל, גם בעבודת הוועדה, בשביל ליצור מצב שאנחנו שומעים את האנשים עם מוגבלות, מכבדים את האנשים עם מוגבלות, אנחנו לא רואים בהם, לא רואים בהם רק מום, לא רק נזק, לא רק סבל, אלא את המכלול השלם של הזהות של אנשים עם מוגבלות בחברה הישראלית. יש לי עוד איזה שתי דקות או שאין לי שתי דקות? מה? דקה אחת. דקה אחת, טוב. אז אני שוב רוצה לחזור להקשר הכללי. אני נתתי את הדוגמה של הולדה בעוולה והתחלתי עם העניין של המהפכה שאנחנו מובילים, אבל אני שוב רוצה להדגיש את העניין. בישראל של היום אנחנו לא רואים מספיק אנשים עם מוגבלות, וזה משפיע על התפיסה החברתית. אם נחשוב על זה ששנים ארוכות היו עושים ניתוחי פנים לילדים עם תסמונת דאון בשביל שלא, כמובן, בשביל שלא יצחקו עליהם, שלא יתעללו בהם, הכוונה הייתה טובה, אבל התוצאה הייתה שבעצם מוחקים את המוגבלות הזאת מהסביבה הישראלית. אנחנו שמים אנשים עם מוגבלות עדיין הרבה יותר מדי במוסדות, רחוק מן העין הציבורית, מאחורי גדר, ואנחנו לא רואים אותו ברחובות של ארצנו. אנחנו מתנגדים במקרים מסוימים, לא מעטים אפילו הייתי אומר, לזה שאנשים עם מוגבלות יגורו בשכונה שלנו, כן, אתם מכירים את המקרים שבהם ראשי ערים או תושבים מתנגדים לכך שאנשים עם מוגבלות יגורו בקרבם, אנחנו מעדיפים לא לראות אותם בקרבנו, וכמובן יש את הנושא של נגישות שלא מוזכר פה, אבל הזכרתי אותו בהתחלה, אנחנו לא רואים אותם כמעט ברחובות ארצנו, כי הם לא נגישים, ולמה שנראה את האנשים עם מוגבלות, תשימו לב שבמקומות נגישים כמו קניונים, אנחנו הרבה יותר נראה אנשים עם מוגבלות, וכמובן יש את הנושא של שילוב בחינוך, כמה מהילדים שלנו גדלים עם ילדים עם מוגבלות, מכירים אותם על היתרונות שלהם, על החסרונות שלהם, מבינים שלא צריך לפחד מהם, שהם אנשים לכל דבר, וכמובן יש את הדוגמה שהיום עסקתם בהם של ריבוי הבדיקות הגנטיות, הנורמה של הפלות, במקרים, כל המקרים הם קשים כמובן, אבל זה מגיע למצבים אבסורדים, כן, של חסרה אצבע, וכבר דוברתם על זה היום רבות, והגבולות פה הם כנראה התעררו לחלוטין, ובעצם בהרצאה הזאת אני מבקש להחזיר קצת את האיזון למה אנחנו עושים פה במדינת ישראל. תודה רבה לכם.
רוצה להראות לכם סרטון שנעשה עד שיעזרו לי להרים, להעלות אותו, אני אספר על הרקע שלו. בפני הוועדה הופיע גם איקי בר חיים שנמצא פה, הוא המנהל של אלין בית נועם, שזה מרכז יום שמטפל בבוגרים עם מוגבלות שכלית, סיעודיים, בהחלט מוגבלות שהייתי אומר שרוב רובו של הציבור היה חושב שהחיים שלהם הם סבל, הם נזק, לא רצוי שיהיו בינינו, זה פוגע גם בהם, גם בהורים שלהם, גם בחברה הישראלית, ואיקי הופיע בפני הוועדה, והוא הזכיר לי עכשיו שיושב ראש הוועדה אמר לו, אתה אולי מכיר מחקרים שעוסקים בשאלה מה אנשים עם מוגבלות עצמם חושבים על השאלה הזאת, ואיקי אמר, אני לא מכיר, אבל כשהוא אמר, אני יכול לשאול את החבר'ה שלי, והסרטון הזה שהבאתי לכם, ותודה באמת לאיקי שנתן לנו אישור מיוחד להקרין אותו פה, הוא סרטון שהוקרן לפחות בצורה מסוימת לפני חברי הוועדה, אני חושב שהוא מאוד השפיע על חברי הוועדה, אני חושב שאתם תבינו תכף למה, ובואו נסתכל עליו, הוא כבר... הולדה בעוולה. אתה חושב שאתה יודע מה זה? אולי? אולי זה מהתורה. אולי זה מילה מהתורה. איגור, מה אמרת? הוא אמר שאימא, אין בלוח, תינוק נכה, אני מצטער. הולדה הזכיר לך לידה, אימא, וגם אתה מצרף לזה את הנכות. זה מתקרב מאוד, זה באמת הנושא. זה איך שהולידו אותנו. נכון מאוד. וואו, והמילה עוולה, אתם יודעים מה זה עוול? להורים עוול. אני בשוק. תמי אומרת, נעשה איזשהו עוול, משהו לא טוב להורים. עכשיו אנחנו הולכים רגע להיכנס לראש של אמא, שיש לה בטן גדולה, ממש גדולה, בתוכו ישנו תינוק או תינוקת. למה היא מחכה? למי היא מחכה? רגע, אמא חשבה שתצא מהבטן, תהיה רגיל. הייתה פה אמא שבדמיון בדיוק רצתה אותי, בדיוק כמו שנולדתי? חשבו שיהיה ילד בריא. גם אמא שלך חשבה ככה. קשה. נכון, זה קשה, זה נושא לא פשוט. נגיד... שהאימהות היו יכולות לדבר איתכם כשהייתם בבטן. נגיד שהן היו יכולות לשאול אתכם, הכל בסדר? אתם בסדר? מה הייתם אומרים להם? שלא. שלא? אני לא כל כך בסדר. אין לי אוויר. תמי אומרת, הייתי אומרת לאמא, אין לי אוויר, משהו קורה לי. אני לא אהיה בסדר. היית אומר לה, אמא, אני מרגיש שמשהו הולך להיות לא בסדר, אני לא אבלד רגיל. הייתי אומר לאמא שאני עצוב שנולדתי ככה. גם את היית אומרת לה? כן, כן. אמא, אני עצובה, אני הולכת להיוולד נכה. גם אתה היית אומר, זה בול ככה. גם אתה. חנן אמר שהוא היה אומר מתוך הבטן. אני רוצה להיוולד אפילו נכה. וואו. מה היא תגיד לכם כשאתם בבטן ואתם אומרים לו שאתם נכים? זה מה שאתה מציע? שאמא תגיד לרוי שבבטן.
ילד שלי, אתה נכה, אני רוצה שתמות. יש הרבה ילדים שנולדים לעולם ולא רוצים אותם. לא, אתם לא אומר לך, לא, מה פתאום? לא אצלך, אמא שלך לא אומרת את זה. היא הייתה אומרת שהיא תעזור לי. תיוולד ילד חמוד שלי נכה, אני אעזור לך. כן, זה ככה. ככה היא הייתה אומרת. יכול מאוד להיות. לפי החיים שלך זה נכון? נכון. אז גם אמא שלך הייתה אומרת, תיוולד תינוק נכה שלי, לא נורא, אני אטפל בך. אף אחד לא מושלם, היא הייתה, אמא של הילד הייתה אומרת, תיוולדי תינוקת שלי, זה בסדר, אף אחד לא מושלם. כן? אני אוהב אותך, היא אפילו מבטיחה לה. אני אוהב אותך עד הסוף. אני חושב שעם כל הסבל ועם כל הקושי, הם אוהבים. נכון. עד היום היא אוהבת אותי. עד היום היא אוהבת אותך. אני רוצה לשאול אתכם משהו. עכשיו כבר נולדתם וגדלתם ואתם פה. עכשיו אני רוצה לדעת באמת באמת, מה דעתכם על החיים האלה? האם היום הייתם יכולים להחליט להיוולד או לא להיוולד? כי אתה יודע שאתה הולך להיות נכה. ואתה צריך לבחור, כי אני אוולד נכה או בכלל לא להיוולד? דניאל. אני רוצה ככה או ככה. אתה רוצה להיוולד גם אם אתה נכה, גם אם היית בריא. אתה לא רוצה למות במקום זה. לא. אתה לא מרגיש שעשו לך משהו רע בזה שנולדת. לא. ממש לא. גם אם אני מסתכלת על החיים שלי הלאה. לפעמים לא בא לי. לפעמים לא בא לי. אני חייבת לדעת, דנה, מה את היית בוחרת. יאיר רוצה להגיד מה. לא תעני לי? טוב. בסדר, זה גם בסדר. בוא נשמע את איגור. גם עצב ושמחה. ולגבי עצב ושמחה אולי אתה ממש סוגר. ואומר שזו החלטה נורא קשה, כי אני כבר חי, ויש לי הרבה דברים קשים, אבל הרבה דברים גם שמחים. אז איך אני יכול לעשות החלטה כזו? אני מבסוט בחיים שלי. אז איזה כיף שאימא לא עשתה את מה שהיא חשבה, שלא תהיה. כי אימא אמרת, הייתה אומרת, עזוב, לא כדאי. ואתה חושב שכדאי. שמח. אני אמשיך לנסות למצוא את עצמי בחיים. אם אני אחליט שלא מתאים לי. אם אני אחליט שלא מתאים לי, אז ביי. דברים חזקים. חייבים להמשיך הלאה. כן. דניאל במילה אחת אומר, כן, אני פה. אני פה. אנחנו סיימנו, ואנחנו אומרים, יש, מה זה? אני חושבת שאתה היית רוצה לחיות לפי התגובה. נכון, שמעתם? הצלחנו להוציא ממנה. היא אמרה, אמרתי, אפשר ללכת מפה, אז היא אמרה, יש. סימן שהיא רוצה להמשיך לחיות. אני חושב שתסכימו איתי שהסרט הזה מאוד מרגש, ואני חושב שהוא מרגש בגלל שהם עוסקים... מה? כן, תודה. אני חושב שהוא מאוד מרגש כי הם עוסקים בשאלות שכולנו עסוקים בהם, כן? מי איתנו לא אומר, אנחנו חייבים להמשיך הלאה. מי איתנו לא נמצא ברגעים של יוש ואומר עצמו, אוי ובוי, אולי זה לא היה שווה את כל זה. כל הדילמות שהם עסוקים בהם, גם אנחנו עסוקים בהם, וכנראה שרובנו לא היה נותן קרדיט לכך שגם הם עסוקים בשאלות האלה. וכמה הם מאושרים בסופו של דבר מהחיים שלהם, וכמה ההורים שלהם מאושרים מהחיים שלהם, בלי להתעלם מהשאלות המאוד קשות. אני לא מתעלם מהשאלות הקשות.
אני צריך התנצלות אחת למוסד ון ליר, כי יש פה מערכת הגברה לכבדי שמיעה, זה ממש התנצלות, אבל זו הייתה דוגמה בשביל להסביר מה החסמים שעומדים בפנינו. והדבר השני אני רוצה להזכיר לפני שאני ממשיך, שאיקי בדברים שלו בפני הוועדה, וגם עוד אנשים, הדגישו מאוד את הצורך לתת להורים, לפני שהם מקבלים החלטה, לפגוש הורים לילדים עם מוגבלות, אנשים עם מוגבלות שכבר גדולים ויכולים לספר פרספקטיבה על החיים שלהם, ארגונים למען אנשים עם מוגבלות שייתנו את התמונה הכוללת וישברו אולי את התחושה הזאת המאוד אוטומטית אצל רוב הציבור הישראלי, שילד עם מוגבלות משמעו סבל ונזק. עכשיו אנחנו בוועדה ניסינו לקבל החלטות של רוב כמה שיותר גדול, ואנחנו ניסינו לאזן בין הרבה היבטים. אני לא מתייחס עכשיו להיבטים המשפטיים והכלכליים החיצוניים נקרא לזה, אלא לאזן בין שני היבטים שלי היו חשובים, למרדכי וירשובסקי ולעוד אנשים. אחד זה הנושא של מניעת אמירה חברתית שילד עם מוגבלות הוא נזק ושטוב שלא נברא מאשר נברא, זה היה לנו מאוד חשוב הנושא הזה. והדבר השני, לא להתעלם מהמצב בישראל שהיום להורים שנולד להם ילד עם מוגבלות, במקרים רבים אין מספיק אמצעים שנותנת להם המדינה בשביל לגדל את אותו ילד בצורה המיטבית, בצורה שאכן הוא יממש את הפוטנציאל שלו, בצורה שאכן הוא יכול לחיות כמה שיותר חיים של עושר ולהקל עליהם את תהליך הגידול שהוא בהחלט לא פשוט. ועם האיזון הזה אנחנו הגענו להמלצות הבאות, אני אומר את זה מאוד בקצרה, אבל בגדול אנחנו המלצנו לבטל את האפשרות של הילוד לטבוע, בשביל שהילוד לא יצטרך, הילד, כבר לא ילוד, יצטרך לבוא ולהגיד טוב מותי מחיי, או טוב שהייתי מעדיף שלא להיוולד מאשר להיוולד. ההמלצה השנייה, היו על זה הרבה מאוד ויכוחים, אבל אנחנו המלצנו לאמץ הסדר סוציאלי שיכיר בכך שהמדינה צריכה לתמוך במשפחות שנולדו להם ילדים עם מוגבלות בצורה נרחבת, הרבה יותר ממש כיום היום, בשביל לאפשר גם למשפחות שאין להם אמצעים לגדל בצורה הטובה ביותר את הילד שלהם, לאפשר לו שיקום, לאפשר לו שילוב, לאפשר לו תעסוקה וכך הלאה. וכיוון שבתוך עמנו אנחנו חיים וידענו שהסיכוי שהסדר סוציאלי כזה יחקק בישראל במהרה בימינו, אז אמרנו, ועד שיחקק אותו הסדר סוציאלי, אנחנו בכל זאת מאפשרים להורים בלבד, וזו פשרה גדולה מבחינתנו, לתבוע את הרופא, את הגנטיקאי, בגין ההתרשלות רפואית, שוב, בהקשר של הולדה בעוולה. ורק בשביל לסכם, המסקנות הוגשו לבג"ץ, בג"ץ קבע שאכן תבוטל עילת התביעה של הילוד, השאירו את עילת התביעה של ההורים, ובקשר להסדר הסוציאלי הוא עוד לא קודם. כלומר, היו לנו כמה ישיבות ואתם נורא לא תופתעו לשמוע שההתנגדות של האוצר הייתה גדולה מאוד, ואני לא יכול להיות היום איש בשורה ולהגיד לכם, אכן מדינת ישראל הגיעה כבר למקום שבו היא אומרת, אנחנו ניצור מצב שכל האוכלוסיות, דרך אגב גם האוכלוסיות שלא טובות, תחשבו, הרב דיבר על אוכלוסיות דתיות ועוד אוכלוסיות שבכלל לא מעלות על דעתן לעשות הפלות, הן לא יכולות לטבוע. בקיצור, ליצור מצב שכל האוכלוסיות האלה, רוב האנשים לא טובים, ליצור מצב של חלוקה יותר שוויונית, שכל ההורים, כל הילדים כמובן, יקבלו תקצוב מסוים, שירותים מסוימים שיאפשרו שילוב טוב יותר במדינת ישראל. ואני רוצה לסיים רק בהערה טרמינולוגית. בכתב המינוי של הוועדה דובר בילוד בעל מולד, זה מה שכתבנו בדוח הוועדה, ושלא יכול היה לבוא לעולם אלא במומו. וכך אף נעשה בפסיקה, שציטוטים מתוכה יובאו להלן כלשונם. לבקשת חלק מחברי הוועדה החלטנו להמיר בגדר דברינו בדוח זה את השימוש במושג ילוד בעל מום בילוד עם מוגבלות או ילוד בעל מוגבלות, ואת השימוש במושג מום מולד במושג לקות מולדת. החלטנו לוותר על השימוש במושג מום בעקבות הגדרת המונח אדם מוגבלות בחוק השוויון,
אדם עם לקות פיזית, נפשית או שכלית, לרבות קוגניטיבית. אני חושב שאתם הבנתם את העניין. יצוין כי לשון, לשוני בין המינוחים אין משמעות מהותית, אך נראה כשהמושגים המקובלים בזמננו אדם מוגבלות או אדם בעל מוגבלות מגלים יתר התחשבות בכבודם של בעלי מומים מאשר המושגים המקוריים שבהם נהוג היה בעבר לכנותם. ואני חושב שזה מסכם בעצם את השינוי שאנחנו מנסים להוביל במדינת ישראל, גם בעבודת הוועדה, בשביל ליצור מצב שאנחנו שומעים את האנשים עם מוגבלות, מכבדים את האנשים עם מוגבלות, אנחנו לא רואים בהם, לא רואים בהם רק מום, לא רק נזק, לא רק סבל, אלא את המכלול השלם של הזהות של אנשים עם מוגבלות בחברה הישראלית. יש לי עוד איזה שתי דקות או שאין לי שתי דקות? דקה. מה? דקה אחת. דקה אחת, טוב. אז אני שוב רוצה לחזור להקשר הכללי. אני נתתי את הדוגמה של הולדה בעוולה והתחלתי עם העניין של המהפכה שאנחנו מובילים, אבל אני שוב רוצה להדגיש את העניין. בישראל של היום אנחנו לא רואים מספיק אנשים עם מוגבלות, וזה משפיע על התפיסה החברתית. אם נחשוב על זה ששנים ארוכות היו עושים ניתוחי פנים לילדים עם תסמונת דאון בשביל שלא, כמובן, בשביל שלא יצחקו עליהם, שלא יתעללו בהם, הכוונה הייתה טובה, אבל התוצאה הייתה שבעצם מוחקים את המוגבלות הזאת מהסביבה הישראלית. אנחנו שמים אנשים עם מוגבלות עדיין הרבה יותר מדי במוסדות, רחוק מן העין הציבורית, מאחורי גדר, ואנחנו לא רואים אותו ברחובות של ארצנו. אנחנו מתנגדים במקרים מסוימים, לא מעטים אפילו, הייתי אומר, לזה שאנשים עם מוגבלות יגורו בשכונה שלנו, כן? אתם מכירים את המקרים שבהם ראשי ערים או תושבים מתנגדים לכך שאנשים עם מוגבלות יגורו בקרבם, אנחנו מעדיפים לא לראות אותם בקרבנו, וכמובן יש את הנושא של נגישות שלא מוזכר פה, אבל הזכרתי אותו בהתחלה, אנחנו לא רואים אותם כמעט ברחובות ארצנו, כי הם לא נגישים, ולמה שנראה את האנשים עם מוגבלות, תשימו לב שבמקומות נגישים כמו קניונים, אנחנו הרבה יותר נראה אנשים עם מוגבלות, וכמובן יש את הנושא של שילוב בחינוך, כמה מהילדים שלנו גדלים עם ילדים עם מוגבלות, מכירים אותם על היתרונות שלהם, על החסרונות שלהם, מבינים שלא צריך לפחד מהם, שהם אנשים לכל דבר, וכמובן יש את הדוגמה שהיום עסקתם בהם של ריבוי הבדיקות הגנטיות, הנורמה של הפלות, במקרים, כל המקרים הם קשים כמובן, אבל זה מגיע למצבים אבסורדים, כן, של חסרה אצבע, וכבר דוברתם על זה היום רבות, והגבולות פה הם כנראה התעררו לחלוטין, ובעצם בהרצאה הזאת אני מבקש להחזיר קצת את האיזון למה אנחנו עושים פה במדינת ישראל. תודה רבה לכם.